זה היה יום חם, אפילו חם מאוד. אביגיל ואני מצאנו מקלט בקניון ממוזג עד שחנות אחת הפרה את שלוותי. מה הקטע עם המוזיקה הבלתי נסבלת הזאת? דנה, איזה בושות. למה אני צריכה לסבול את הרעש הזה כדי לקנות בגדים? זאת המוזיקה שיש בחנויות בגדים, סבבה? זה לא סבבה, זה בלתי. מי בכלל רוצה להיות ברעש הזה? אני הולכת לאכול. כיף לי. אולי בעצם הרעיון זה לתת מוזיקה שתעזור לעובדים, ואם הלקוחות ידפקו מזה, לא נורא. באינטרנט כולם חושבים שזה עניין של בלבול. המוזיקה החזקה גורמת לנו לאבד ריכוז, לא לשים לב, לא לחשב נכון הנחות, וסתם להעמיס המון בגדים. יש גם מי שחושבים שזה עניין של בידול, כלומר, החנויות משתמשות במוזיקה כדי להתבלט. אבל בכל החנויות שעברתי מהן היה את אותו הסונג. הכל אותו סוג של פופ קיץ מוגזם, ופעם בהיפ-הופ. מישהו בכלל זוכר מה הוא שמע בכל חנות? בחיים לא. מדוכדכת חזרתי שוב לחדר המדידה, כדי למצוא משהו ללבוש, ואולי למצוא תשובה לשאלה שלי. למה המוזיקה בחנויות בגדים כל כך מעצבנת אותי? סלקציה. מה? סלקציה. והתהליך הזה שרק האנשים שנבחרו, רק הם יכולים להיכנס למועדון, או לבר, או לדיסקו. תראו את זה, זה בחיים לא ייכנס לדיסקו. שעתיים הוא עומד פה. אני יודעת מה זה סלקציה, אבל מה זה קשור אליי? בגלל שאת קצת סקנה, קצת. אני לא סקנה? דוסון או פייסי? תראה, כמו כולם, אני הייתי מאוד פייסי, כן, ספק שהוא הבד בוי, וזה מה שעובד, אבל כמו שאני מתבגרת, ואת מבינה שהבד בוי זה אולי... סקנה. סקנה. קצת. אוקיי, אבל אני לא מבינה מה זה קשור לגיל שלי. כי בחנות הזאת בוחרים את המוזיקה כדי למצוא חן בעיני הצעירות. כי הבגדים פה, מבחינת התפירה והצבעים, והגזרה, מבחינת הקונספציה, והרבידה, זה פשוט מיועד לנשים צעירות מאוד. ואת, עם כל הסטנדרטים המוגזמים שלך, סתם בזבזת למחרת את הזמן. חוץ מלקרוא לחנות צעיר לי, אז אנחנו שמים מוזיקה שמיועדת לאנשים לא בגיל שלך. אנחנו? כן. אני הדי-ג'יי פה, הפלייליסט פה שלי. באמת? כן, אנשים לא יודעים. עכשיו הכל נהיה לי ברור. המוזיקה בחנויות משחקת לי במוח כדי שאבין שהם לא רואים אותי בתור לקוחה פוטנציאלית. בגלל שלא נעים להם לומר לי את זה, הם מנגנים מוזיקה שמעצבנת אותי. האמת שזה ממש הגיוני. הגיוני? וזה שהחברה שלך תוכנת פה ספינג'ה בחנות, זה הגיוני? בחנות ספינג'ה. יוקי, מתי אני עולה?